היום גילו כמה משחות שהמרכיב העיקרי שלהם הם כסף, שהופכים את זה באיזה צורה למשחה, לנוזל, סמיך, ומורחים את זה על המכה או על הכבייה, וזה עוזר. המשנה כותבת במסכת שבת, מובא בדף ס"ה עמוד א', דף 65 עמוד ראשון, שמותר לצאת בסלע שעל המכה בשבת. סלע זה המטבע של כסף, הרי ידוע שאסור לטלטל דברים בשבת, לצאת מרשות היחיד לרשות הרבים איפה שאין עירוב, והבעיה הזאת היא יכולה להיות קשה מאוד לבן אדם שיש לו פצע, והתרופה שלו לשים על זה סלע, סלע מטבע, והוא רוצה לצאת עם זה בשבת, מותר או אסור? אומרת המשנה, מותר לצאת בסלע שעל הצינית. אומר רש"י, מכה שהיא תחת פרסת הרגל וקושר בסלע לרפואה. זאת אומרת, המכה, כשבן אדם היה לו מכה ברגל, היה קושר שם את הסלע, ורש"י כותב שלמה היו משתמשים? מכיוון שהלחלוכית היוצאת מן הכסף יפה על המכה. דבר נוסף, לפני כ-330 שנה, אז המציאו את המיקרוסקופ הראשון, אז ראו לראשונה את תאי הדם שיש בגוף האדם. עדיין לא גילו את הקשר בין תאי האדם לבין מוח העצם. מוח העצם מייצר את דם, והוא גם גורם לכל מיני תהליכים שבדם להישמר. למשל ניקח דוגמה, פצע לאדם בגוף. הפצע עם הזמן מתרפא על ידי תאי דם שונים שמקורם במוח העצם. הם בעצם התאים האלה על ידי מוח העצם הם נוצרים ומתווספים, והם בעצם באים מתפשטים על המכה, כביכול כמו, בוא נקרא לזה, תוקפים אותה, ומונעים כניסת חיידקים לגוף וסילוקם. זאת אומרת, הדבר של ריפוי הפצע תלוי במוח העצם. לולא מוח העצם, הפצע עצמו לא היה מתרפא, היה נשאר ככה, והיה קשה מאוד לרפא אותו. הדבר הזה גילו לנו כבר בגמרא, מסכת חולין בדף קכ"ה עמוד א', דף 125 עמוד ראשון. אומר רשם אביי בזה הלשון, לעולם מוח מבפנים מרפא מבחוץ. המוח, זה בעצם מה שאנחנו קוראים היום מוח העצם, הוא בעצם מרפא למכה מבחוץ. שהדבר הזה, ושוב פעם אנחנו נוכחים בידיעה המופלגת של חז"ל. יש מחלה נוספת, המחלה הזאת נקראת מחלת ההמופיליה. המחלה הזאת היא תוארה לראשונה ב-1784 למניין הנוצרים, ורק אחרי 20 שנה היא תוארה כתסמונת. המחלה הזאת היא מחלה מיוחדת. זה גן כזה שנשים נושאות אותו, אבל המחלה פוגעת רק בגברים. חלק מהתופעות של המחלה היא שכל חתך קטן, קל וחומר גדול, בגוף יכול לסכן מאוד את הילד. מטעם זה הפוסקים כתבו שאדם שנושא את המחלה הזאת, מחלת ההמופיליה, לא מלים אותו. בגמרא, במסכת יבמות, בדף ס"ד עמוד ב', דף 64 עמוד שני, חז"ל מביאים מעשה ב4 אחיות בציפורי. 4 נשים, אחיות, אחת מהנשים נולד לבן, מעלה אותו ומת. השנייה מעלה אותו ומת. השלישית ומת. הרביעית היא באה לפני רבן שמעון בן גמליאל, אמר לה, אל תמו לי את הבן. למה? כי אתם, ככה הגמרא מסבירה, האחיות נושאים גן של מחלה שפוגע בבן ואסור למות. מחלת ההמופיליה. זה אומר שכבר רבן גמליאל זיהה את זה. אם יש 3 אחיות שחולות את זה, כנראה גם הרביעית חולה בזה, ויש סכנה למות את הילד ולא מלים.